טוב, מה שהרעיון פה שהקבצן התגלה להם, רק התגלה להם באמת. הרי גם קודם, מה הוא אמר להם? אמר להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. גם קודם שהם חקרו את האילן, יכול להגיד להם, אני יכול להביא אתכם לאילן. למה הוא? יכול להגיד להם, טוב, הנה, אני אביא אתכם, זה שם, בואו נביא אתכם. לא, אבל הם לא היו מאמינים לו, הם לא הקשיבו לו. הם לא זה. הם לא מבינים. אתה מבין? אני אומר, נגיד, יכול להביא אתכם אל האילן. לא, לא מבינים. יש לי עוד פתרונות, יכול לעשות פה, יכול לעשות שם, לא מבינים. רק שהם הבינו שזה האילן, ואני רוצה להגיע לשם, ואין לי שום דרך להגיע לשם, אז אתה אומר, טוב, מה לעשות? או עכשיו שאתה רציני, בוא נסביר לך מה לעשות. הבנת? אז קודם כל תסביר מה הבנת, אבל נמשיך פה את הטקסט. הבנתי שברגע, נניח בשלב ראשון, רגע, שנייה, כמו היום נגיד שהסברנו שם, בהתכתבות, בפייסבוק, הסברנו דברים, מישהו שם אומר, לא הבנתי אותך בכלל, תסביר, כל מיני כאלה. כאילו, הם כאילו עושים, כאילו אני צריך לעשות להם, הם כאילו עושים לי טובה שאני מבין אותם. משהו, לא, שהם מבינים אותי משהו כזה, כאילו, טוב, טוב, אם אתה רוצה שנבין אותך, תתאמץ להסביר. זאת ההרגשה הייתה, זה נכון. כן, כאילו מה, אני עושה לך טובה שאני אומר לך שאני קיים בכלל, אתה רוצה כאילו, מה, אני צריך להתאמץ עבורך, אם זה חשוב לך, תבדוק. אבל עכשיו, ככל שהאנשים היותר משכילים שם, ניסו להבין, והמערך ניסה אפילו לגשר בין מה שהוא מבין למה שאני אמרתי, אתה מבין? אבל אלה שהם ככה טוריסטים, אז הם, עזוב, לא הבנו, סתם בלבל, מה הוא רצה בכלל? אני הבנתי אותו. אה? אני הבנתי אותו. אתה הבנת את הנקודה? כן, כן. אני אומר כאילו, כן. אוי, זה בואי. כדי שיהיה לך אחיזה אמיתית במה שאני אומר, אתה צריך שיהיה לך בטוח שאתה רוצה להגיע לשם, שאתה לא יכול להגיע, כי שום דרך לא עובדת. כן, כי כל עוד יש לי איזה רעיון חלופי, שאני כן, אולי שם יש, אולי אני יכול בכל זאת וזה, אז אני לא באמת אומר, רגע, אני חייב עזרה. אז אתה לא עוצר סטופ, נכון, נכון. אני עוצר סטופ. גם אתה לא. לא, אני נתקע. תסביך למה גם אתה לא. אני גם נתקע, אבל אני ממשיך, לא מבטר. נעשה. תקשיב משהו, ידידי. אם אתה אוכל ואתה יותר מרוצה מאשר להיות רעב, אתה עוד לא נתקעת. אני אוכל. תתרכז טוב טוב. אם אתה אוכל ואתה יותר מרוצה מהמציאות מאשר להיות רעב, אז עוד לא נתקעת. כי יש עדיין משהו שמספיק לך הנאה. הבנת? אל תחשוב שנתקעת, עוד לא נתקעת. כל פעם שאתה בדיכאון, תוכל לעשות לך מאושר. אל תחשוב שנתקעת, אל תחשוב שנתקעת. עוד לא נתקעת, להתקע זה דרגה גדולה. להגיע לדד אנד, זה אומר שהלכת עד הסוף, או לצלחת... אמרתי שהגעתי לדד אנד, אמרתי נתקעת, זה לא טוב, אני נתקעת. אני מסביר לך מה זה נקרא להתקע. ביום שתביא, ביום שהדבר היחיד שתרצה זה להיות שם, ואתה תוכל כי הגוף אוכל, והדבר האחרון שאכפת לך זה אם אתה אוכל או חי או מת או זה, לא אכפת לך שום דבר, כי כל מה שאתה רוצה זה להיות שם, ולא לך שום דרך, אז אתה תיקח, אז אתה תתייחס ברצינות למה שאני מדבר, אתה תקרא, ותיישם ותגיע. למזלך נתנו לך את הפתרון, אתה מבין? עכשיו אנחנו עושים תרגולים כדי בכלל לגרום לך לרצות להבין את מה שמלמדים אותך. אתה מאמין שתלמיד כזה? אתה ראשונה. אני לא צריך, כי את כבר קיימת גם בתודעה השנייה. הכל כבר קיים. יש את כל הצורות. זה לא באמת משנה. אני מסביר לך, בעולם שלנו אני מסביר לך את העניין. כי המזל שלכם לצורך העניין זה שיש את הדרך איך להתקדם הלאה. לי לא את הפריבילגיה איך להתקדם הלאה. הפריבילגיה היחידה שהייתה לי, שרבי נחמן כתב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, תבין את מה שאתה לא יכול להבין. זה מה שהוא כתב. וזה נסגר הפרשנות שלו על העניין. זהו, לא הרבה מעבר. אז אמרתי, טוב, בוא נתחיל להבין מה אני יכול להבין. עוד ועוד חופר וחופר. אחרי כבר יש את ההקדמות, לכם יש הקדמות, פירושים, דרכים, עצות, שיטות, תחשוב את כל הכיוונים, את כל המפה דרכים. אבל הבן אדם יש לו מפה. להגיע להפוך להיות אלוהים. דרך, הנה, סלולה, סעד, ימינה, שמאל, זה, זה. הוא אומר, לא, עזוב, אני רוצה פה, יש לי פיצוחים, יש פה עניינים. הוא לא קולט, נותנים לך תהפוך, תהיה אלוהים. מה שאתה רוצה. למרות שגם אלוהים זה קטן, האלוהים הראשון, האמיתי, שעושה את הכל, האחדות, מה שאתה רוצה תקבל. לכן, אז עכשיו תסביר, כי היית צריך להסביר. מה שדיברנו, על ההתקדמות שאתה קולט שאתה לא וכו'. ההתקדמות, ככל שאני מבין יותר
לא משנה מה אני אעשה, אפילו אם אני אשאל שאלה, זה מה זה לשאול שאלה? זה אומר שזה בעולם של תשובה, זאת אומרת ש... אתה עכשיו מפרט את ההבנה שלך, אל תפרט אותה, תסביר את הרעיון של מה שאמרתי, תסביר בכללי מי לפרט את ה... ככל שאני מבין יותר שאני תקוע, שאין לי דרך להגיע לפתרון במרכאות, ככה זה מכוונן אותך יותר, ככה אתה מוקד יותר. זה כמו עד שלא ימאס לך להיות בכלא, אתה תשאר בכלא. אתה במשחקייה, בכלא, אם יצא לך לך משחקייה, בוא נשחק, בוא נחליף את הצועים. עכשיו, בפועל, מה היתרון? היתרון, בגלל שאני קיים לצורך העניין, אז אתה לא צריך ממש לסבול, כאילו אתה חוסך לך סבל, כאילו אתה, כי אתה יותר מהר קולט את העניין, אתה מבין טוב יותר את עצמך, אז אתה יותר מהר, אז אתה משקיע יותר משאבים בפתרון האמיתי, כאילו זה מכוונן אותך יותר מהר. כאילו לא צריך להפעיל הרבה מסה כדי לכוון אותך לכיוון הנכון, אתה בקצת מסה אתה מתכוון. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו יש משהו שאתה חושב שכשתעשה אותו אתה תהיה מאושר נגיד, אז אם נגיד לא היה לך את כל מה שאנחנו מסבירים, אז היית עושה אותו עוד 100 פעם עד שהיית עוזב אותו. אבל עכשיו אתה מהר מאוד כאילו תשתחרר ממנו, כאילו אתה כבר אתה מבין איך זה עובד, כי אתה לא... אתה מבין מה אני מתכוון? אמרתי להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. מי שרוצה להגיע לשום מקום, יש פתרון. אני פה, מה שתרצו. זה האילן, אין לו מקום כלל, כי הוא למעלה מהמקום לגמרי. הוא בכלל מחוץ למקום. אבל שתבינו, זה לא סתם מחוץ למקום, זה באמת מחוץ למקום. כי זה לא הכוונה להפוך להיות עין שלפני העולם. זה עין יותר גדול. זה מקום שבו זה אין ויש בו זמנית, שאתה גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. ועוד יותר אין מקום, עוד יותר אין הגדרה, עוד יותר אין אחיזה. בבחינת, ברור לכם הנקודה? זה לא שתהיה תבין שהכל אחד בזה, זה משהו הרבה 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 יותר גדול. זה תבין את האחדות ואת הנפרדות בו זמנית. איך אפשר? אפשר? קודם כל אני, הכל אפשר. אולי. אתה קודם כל אולי. אצלך האמת זה אולי. אצלך זה אולי. אצלך זה אולי נקודה. אה? לא אכפת לי. אתה צריך להיות על דרגת אולי. לא יודע מה אתה מתכוון. אמרתי אולי. אמר אולי? לא, הכל אפשר, בתוך האפשר. אתה קודם כל אומר אולי. אולי. לא יודע מה אתה אומר, קודם כל אולי. לא אכפת לי אפשר, לא אפשר, כן אפשר, התכוונתי. קודם כל תגיד אולי. אולי. אתה בטוח? לא, קודם כל תגיד אולי. אחרי שתגיד, תעשה אולי משהו. אולי הכל אפשר, לגמרי. לפעמים תגיד אולי 3 פעמים, אם יישאר עוד משהו, תגיד אותו. אולי. אם תגיד מספיק פעמים אולי, לא תגיד שום דבר יותר, ואז יהיה לך טוב. אני לא מגיע לסגר, כי אתה לא מתכוון לזה ברצינות. אני מתכוון לזה ברצינות. הנה, כי עכשיו אתה ממשיך לדבר. אמרנו שאם תגיד אולי מספיק פעמים, תפסיק לדבר. אולי תגיד גם ברצינות. אבל אתה ממשיך לדבר. אתה לא אומר רק אולי. עכשיו, אם הייתי חושב שמצבך רע, אז הייתי לוחץ אותך שתרגיש טוב. אבל אני, למזלך הגרוע, חושב שמצבך טוב. לכן אני לא לוחץ אותך שתרגיש טוב, כי מבחינתי אל תסכים איתי, מה אכפת לי? אני חושב שגם ככה זה טוב. תבין, אבל אם אתה רציני, אז אתה צריך ללחוץ את עצמך, אני לא ללחץ אותך, אתה צריך ללחוץ את עצמך. אמרת משהו, לא, כי אתה אמרת שמשהו, ישר אמרת, טוב, יאללה, בסדר. אבל זה לא נכון, אתה באמת חווית כל כולך שמעכשיו תגיד אולי? רק אולי. לא חווית את זה. אמרת, טוב, יאללה, בסדר, כאילו הבנו זה, אבל לא, אתה רוצה באמת להיות שם, או רוצה, כאילו... זה לא יכול להגיד לך עכשיו כן או לא, כי בסופו של דבר זה עבודה. אז היית צריך לא להגיד כלום. אבל אתה אמרת, יאללה, בסדר, זה שקר, כי אתה לא באמת היית ביאללה, בסדר. כשאתה אומר יש קיר, אתה חווה יש קיר. כשאמרת, יאללה, בסדר, אתה לא באמת היית ביאללה, בסדר. אתה היית ב... טוב, נו, כאילו, בוא נעביר את זה, משהו כזה. אתה לא כאילו שקר. אה? אתה רואה? אתה רואים? נכון. תתבונן, תתבונן. עכשיו, מה אמר? ובחינת מעט המחזיק את המרובה שיש לי, הוא בחינת סוף המקום לגמרי, שמשם ולמעלה אין מקום כלל, ואני בחינת ממוצע בין המקום ובין למעלה מן המקום. על כן אני יכול לישא את כולכם אל האילן, שהוא למעלה במקום לגמרי. לקחתי אותם ונסעתי אותם אל האילן. מה הכוונה? הכוונה היא, הרעיון הוא שכאשר את לומדת עצות, ואת אין לך דרך לדעת את זה, בסוף תביני את זה. כאשר את לומדת עצות ממישהו שדיבר איתך מתוך תודעה של מקום,
אז הן לא יכולות להרים אותך מעל איפה שהוא הגיע. אוקיי? אבל כשאת איכשהו חופרת בתוכך ומוצאת עצות חדשות, או לאו דווקא חופרת בתוכך, או שומעת עצות שהן נאמרות מפרספקטיבה שהיא מחוץ למקום, אז העצות האלה יכולות להוציא אותך מהמקום. מה הבנת? ושימו לב שאני כבר תרצתי לשאלה. כי הראשון שיצא מחוץ למקום, איך הוא יצא? כי הוא עזב את העצות הרגילות והמציא בעצמו עצות חדשות. וכשאתה ממציא מספיק עצות, אתה בסוף מגיע גם לעצות שהן מחוץ למקום, ואז העצות שהן מחוץ למקום מוציאות אותך. כאילו אם תנסה את כל העצות האפשריות, לא הכתובות, האפשריות, אתה בסוף תגיע לעצות שהן במקרה הגיעו מחוץ למקום, והן יוציאו אותך. ובמקרה העצות שהגיעו מחוץ למקום נאמרות לכם. הם העצות. כל השאר זה קשקוש. כשאת רואה עצה איך להרגיש טוב, אם אני לא אמרתי לך אותה, היא קשקוש. כאילו היא עצה. אבל זה הרבה בזבוז זמן, ייקח לך עוד 1,000 שנה שתביני שהיא לא נותן לשום דבר. מבינה? מה את מבינה? זה כל זמן שאני מקבל עצות מאנשים שהם במקום. שהם בחוויה של... של העולם הזה, אז העצות לא שוות. כן, הם שוות להחליף בטק. את לא יכולה, כן, את לא יכולה. מישהו צריך למשור אותך מעליו, אבל הוא נמצא בתוך המקום, אז איך הוא ידחוף אותך החוצה? הוא עדיין בפנים. איך הוא ידחוף אותך החוצה? גם הוא לא יודע את הכיוון. הוא לא יודע כלום, הוא תקוע בכמוך בכלא. מה הוא יכול לעשות? יש מערכת סגורה, הוא לא יכול להוציא אותך. אבל אם את מגיעה לעצות שהן באות מפרספקטיבה שמחוץ למקום, עכשיו אני אסביר לכם את מהות העצות. מה ההבדל בעצות, במהות של העצות? ההבדל הוא שמביאות אותך להבין את הקונפליקט. כל העצות בעולם מביאות אותך להבין משהו. מוגדר. הנה, זו IMD, זה הפילוסופיה שלו, אני הוא זה. הפילוסופיה שלך, אתה הצופה. הפילוסופיה שלך, תשתחרר מתלות רגשית. כל אחד יש לו את הפילוסופיה שלו. אוקיי, אתה נחז עדיין במקום. אתה נחז בהגדרה. על ידי החזות בהגדרה, לעולם לא יוצא מהגדרות. מה שאני עושה, בשאלות שאני אומר לך, תשאלי את עצמך למה אני יושבת על הכיסא, אף אחד לא יציע לך את ההצעה הזאת אף פעם. אני מציע לך את זה, ואם תחקרי פנימה, זה בסוף יביא אותך במו עינייך לראות ששני הדברים הם אחד, ואז תחווי את זה. ההצעה שלי מובילה אותך לכאב ראש, לסחרחורת שתוריד לך את הכאב ראש ואת הסחרחורת, כי העולם הזה הוא סחרחורת, הוא כמובן עובר מדבר לדבר. אז אתה מתחיל להתרפא, אתה אומר, נהיה לי כאבי ראש. לא, אתה מתחיל להתרפא. אוקיי? עכשיו, אני, השאלות הבנאליות, למה אני יושב על הכיסא, למה אני עושה ככה, אוקיי? השאלה הפשוטה הזאת, אם אתה תחפור פנימה, אתה בסוף במו עיניך תראה, אתה בסוף תצטרך לחקור את מהותך, להבין את מהותך, אתה תראה שיש ואין זה אחד. ואתה תשתגע מזה, אתה תסתחרר מזה, אבל בסוף תבין שזה ככה, כשתבין שזה ככה ותקבל עליך כאילו דעת, כאילו תראה שזה ככה, אז אתה, כאילו כל השאלות שלך יעלמו, כל הבעיות נפתרו, הכל. תבין? זה המהות, המהות של העצות שלי היא לא לאחז. כשאני אומר, כי כל העצות הן איכשהו נאחזות. עכשיו, כולם אומרים לא לאחז. כולם אומרים לא לאחז, בסדר? יש מלא חכמולוגים שאמרו, אל תאחז, אל תאחז. אבל קודם כל, האל תאחז שלהם זה הנחיה, אל תאחז. כאילו, תאחז בלא לאחוז. א' כל. בית כל, הלא תאחז שלהם הוא לא לגמרי. הוא לא אל תאחז בהגדרה של יש ואין. הוא לא אל תאחז בשום דבר, בחוויה של אתמול ומחר. הוא לא אל תאחז בחוויה של ימין ושמאל. הוא לא אל תאחז בחוויה של יש אני ואין אני. של אני ולא אני. זה תמיד, טוב, אל תאחז בזה, אבל תאחז בפנימי. אל תאחז פה, תאחז שם. תמיד מחליפים את הצורות של הבעיות. אני מביא אותך לשורש. השורש של האחיזה זה היש והאין. כי אם אין הפרדה בין יש לאין, אין בעצם חוויית נפרדות, ואז אין במה לאחוז. ואז אתה משוחרר לגמרי. ואין הפרדה בין יש לאין, זה לא אומר שאין שולחן. זה אומר שאין הפרדה בין יש לאין, ואז אתה יכול להגיד יש שולחן. כאילו זה, כשאני אומר אין הפרדה בין יש לאין, אנשים חושבים שרק אין. זה לא מי אמר שאין, אמרנו שאין הפרדה בין יש לאין, אתה יכול להגיד יש ועדיין הוא יישאר אין. אתה יכול להגיד יש שולחן ואין פיל, ועדיין אין הפרדה בין יש לאין, אין הפרדה בין להגיד יש שולחן ואין פיל, לבין להגיד יש רק שולחן או יש רק פיל. זה לא אומר שאתה אמור להתחיל להגיד
יש רק או אין רק. כשאתה אומר... גם להיות בנפרדות זה גם חווה... כשאתה אומר שיש שולחן, אתה חווה שיש שולחן ואין שולחן בו זמנית? אני לא חווה כלום. מה, אני שואל? אני, תקשיב. אם אתה שואל... השאלה ברור שהיא תהיה הפוכה ממה שאתה אומר. כי אם אתה אומר, אתה חווה, אז אני עוד פעם מגדיר חווה מוגדרת. אני אסביר לך בפשיטות. אני עכשיו חווה שולחן, אני חווה אין פיל, אבל אני חווה הפרדה. יש... אין, אבל בו זמנית אין באמת הבדל ממשי עבורי ליש ולאין. מבחינתי אתה יכול להגיד, יש רק פיל או רק שולחן או אין שני אמן. אבל החוויה הזאת היא מתערבבת עם החוויה של ההפרדה. כאילו אין הבדל בין חוויית אחדות לחוויית נפרדות. זה הכוונה. שאין לך הבדל בין האחד לבין הנפרד. זה האחדות. כי אם אתה רק בחוויה של אחד, אתה גם לא בשלמות. אם אתה רק בחוויה של, אם הייתי רק בחוויה שהכל אחד, אז גם לא הייתי חווה שאני קיים. הייתי רק על הלא קיים. הרגיל. רגע. אם עכשיו הייתי חווה שיש רק שולחן, או שיש רק פיל, או שאין רק שולחן, או ש... אוקיי? אז זה אומר שהייתי בחוויה שגם אני לא קיים בכלל. וזהו. אוקיי? אבל זה... הלא קיים הזה הוא עדיין נפרד מהחוויה של הקיים. אחר כך אתה תיתן לנו איזה, זה אתה מבין? רק תסביר, בלי זה, אתה, רגע, אבל חכה. אני מדבר איתך על חוויה אחרת, לא על חוויה שאתה חווה שאתה לא קיים. החוויה, כי לא קיים זה גם כן צמצום. מבחינתי בן אדם שלא מודע לזה שהוא קיים, הוא גם כן הוא בחוויה צמצום. כי הוא רק לא קיים, מה אם קיים? לא שהוא לא קיים שקוראו. תקשיב, החוויה שלו מוגדרת, אז היא מצומצמת. לא, ברור שהיא מוגדרת. אתה מדבר על המילולי. יכול להיות שהוא לא יודע, בסדר? יכול להיות שהוא לא סובל כי הוא לא קיים. בסדר, בסדר. אבל אני אומר לך שבחוץ, כשאני מסתכל עליו, אני אומר, תראה, הוא לא יודע שהוא קיים. אני נהנה יותר ממנו. כי הוא, גם אם הוא לא יודע, תקשיב, גם אם הוא לא יודע שהוא קיים, לא אכפת לו, אני רק מסביר. גם אם לא אתה יודע שאתה קיים, זה מבחינתך הסתדרת. אין לך שום נגמר לך כל הבעיות. בסדר, בסדר. אבל אתה עדיין רוצה ליהנות? באופן מודע מזה שאתה לא קיים. אבל אתה לא יכול ליהנות באופן מודע מזה שאתה לא קיים אם אתה לא קיים. זה כמו נגיד שורים לסוס, זה כמו שורים לסוס, נוריד לך את הראש, תתרכז. אתה צודק, אני אסביר לך, אתה צודק. זה כמו שורים לסוס, נוריד לך את הראש וניתן לך תבועה. מכירים את זה? כן. אם אנחנו מוכנים לתת לך את כל הזה, אם נשחט אותך. אבל מה זה זור, אם תשחט אותו, הוא לא יכול לאכול את התבועה. עכשיו, מצד האמת האמיתית, אם אתה לא קיים, סגרנו את הדיון. בסדר, סגרנו את הדיון. עכשיו כל אחד, סגרנו את הדיון. מה צריך מעבר לזה? גם להסתפק באחדות הרגילה זה גם טוב. בסדר? אחדות, סגרנו. אין שלמות, אין לך... יש שלמות, אין לך חיסרון, אין שתיים, וכו' וכו'. אלא מה? שפה נכנס הדבר שנקרא טוב מאוד. עם דגש על המילה מאוד. יש טוב ויש טוב מאוד. הטוב המוחלט, הסופיה, זה, השלמות המוחלטת, זה הלא קיים. אין שתיים, אתה באחד מוחלט. אבל הנפרדות היא טובה מאוד, יותר טובה מהאחדות. וזה עכשיו מסביר לכם למה אלוהים ברא את העולם במרכאות. מצד אחד, אין הסבר, כי אם הכל טוב, למה שהוא יברא את העולם? מה הוא צריך בכלל? הרי הכל אחד, למה הוא צריך? אבל אף על פי כן, אם כבר יש נפרדות, כאילו מהצד של הנפרדות, אז אם היא מחוברת לאחדות, אז הנפרדות היא טובה מאוד. מה הכוונה מאוד? הכוונה שזה יותר, זה לא, אתה יכול ליהנות מהחוויה של הלא קיים. אתה מודע לקיומך, ובו זמנית אתה גם לא מודע לקיומך, ואז אתה יכול לחוות באופן מודע את הלא קיים. כן, אבל זה משהו שהוא מושבל. אתה מבחינתך מספיק לך הלא קיים, בסדר? לא, אני אומר, אבל שתדע שזה לא השלמות. כאילו, כשאני אומר שתדע זה לא השלמות, אני בעצם בא להגיד לך, תדע שהשלמות, יש שלמות יותר גדולה ממנה. כשאני אומר, תדע, זה לא השלמות, אני מתכוון לומר שהשלמות, יש שלמות יותר גדולה. כי הלא קיים הוא השלמות. המוחלט, העין המוחלט, זה המוחלט, אה? זה שלמות, זה אלוהות, שלמות, לפני הבריאה, לפני הזמן, לפני המקום, אחד. אבל אני מספר לך שתדע שיש שלמות יותר גדולה. השלמות של הקיים ולא קיים בו זמנית. שזה כאילו הסיבה שאלוהים כן עשה פה את המקום הזה. כי הוא כאילו, למרות שיש לו שלמות, הוא רוצה שלמות עוד יותר גדולה. ולכן קוראים לזה טוב מאוד,
אתה מבין אבל למה אני אומר לך כאילו... אתה מבחינתך נכון, בלוגיקה, אתה צודק, בלוגיקה יש למות מספיק לך. יש סוג של רפרנס שאתה עושה, יש סוג של יחוס, אני יחוס בכלל, אז למה כאילו... מבחינתך בעלו קיים נגמר, אתה לא יודע שאתה קיים, סדר. לא, אבל שתדע, לא, אבל שתדע, יש יותר מזה, שגם אחר כך זה ממשיך. ואתה יכול להגיד שזה גם פחות טוב, אתה יכול להגיד, ושאתה מתחיל לזגזג קצת מהשלמות, התחלת להסתבך, אם אתה קצת קיים, עכשיו אתה מסתבך עוד פעם. גם אפשר להגיד ככה, להגיד שהטוב מאוד הזה, למה קוראים לו טוב מאוד ולא קוראים לו טוב? כי הוא לא באמת טוב. הוא טוב מאוד. אתה יודע, טוב מאוד זה לא בהכרח טוב. כאילו, זה יותר מדי אוכל, אתה מבין? זה לא בהכרח טוב. לכן הטוב מאוד הזה הוא חרב פיפיות. אתה יכול לקרוא לו שהוא שם החיים, אתה יכול לקרוא לו שם המוות. תלוי מאיזה צד מסתכלים, כן. רגע, במצב שסלון אמר שהוא לא קיים בכלל. אם הוא מגיע לתודעה. אז הוא לא יודע בכלל שהוא קיים. נכון, הוא לא יודע כלום. אז הוא איננו, אז אין נכון, כלום. נכון, נכון, נכון. אז אתה רוצה להגיע למצב כזה שאין כלום? לא, לא. נניח שכן, הוא אמר, לא. למה אתה אומר נניח שכן? רגע, לא, אתה צודק, אתה בפורמלית, אתה צודק, אתה אמור להגיד נניח, כי אתה לא באמת בוודאות. אז די, הוא אין כלום. הוא נעלם. נכון, אז מה הבעיה בזה? תקשיבי, טוב לך פה בכדור. טוב לך פה בכדור. טוב לך... תעצרי, תעצרי. תעצרי. טוב לך עם זה שאת קיימת. שאלה קשה. למה? כי את חוזרת אחריו? לא, לא. מה קשה? ברור שלא. זה שאת... אוקיי, יש משהו שמציג לך. יש משהו שמציג לך. יש משהו בתוך ריסה. למה? מה את מפסידה? מפסידה סבל, זה הדבר היחיד. מה את מפסידה? בורקסים? מה את מפסידה? מה את מפסידה? מה את מפסידה בטח? יש אגו בתוך הבאדם שרוצה להמשיך להיות כאן. את לא תאמיני, את לא תאמיני, אני מבין אותך מצוין. אני מסביר לך אבל, שאם את מפחדת, זאת אומרת שעדיין טוב לך בסבל שלך. כי לפעמים, כי אם אתה מספיק רע לך, אז אתה כבר לא מפחד. אומר, אני נכנס פנימה, לא אכפת המגום. תסתכלו שבסיפור... שלומי במצב מעולה, הוא מוכן בעודיים. נכון? אבל הוא לא במצב מעולה, הוא במצב מעולה מצד אחד, מצב שני הוא עדיין אמר נניח. עכשיו, זה טוב שאומר נניח, קודם בחווה של ספק, אבל זה לא שהוא באמת בחווה של ספק על הכל. זה לא שעכשיו על הכל הוא אומר נניח, יש פה קיר נניח. לא. כאילו, אם היית על הכל בספק, כל הכבוד. אבל אתה לא על הכל בספק, אתה נפלת לספק על הדבר שבו, אם אתה כבר לא בספק, אז בזה אל תהיה בספק. תגיד, כי אין לי מושג. אתה רוצה להיות פה בטוח. תבין, כאילו, היה צריך להיות הפוך אצלך. אם שואלים אותך על נפרדות, תגיד, אין לי מושג. אבל בזה ברור שאני לא רוצה. מה רוצה לך שאתה פה? תסתכלו, משהו מעניין. כן, כן, כן. ביום שיהיה לך ברור, באופן מוחלט, שאת, באופן מוחלט, שאת סובל